Jim? Hello. What's that? Dat zou dat zijn. Wij hebben hem alleen maar gemast, toch? Wij hebben hem gemast. Hallo, hè? Hi, ah, is het? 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 אז אתה קורא? אתה קורא? אתה קורא? אני ממשיך לכאן. איפה אתה? עמד גן. בן גרוב. ואתה? עכשיו ביחד. ואתה? בשלים. גם זה בשלים? איפה? ואתה? בשלים. ואיפה? קריאת יבן. ואתה? בשלים. איפה? בסגת גן. שלום חבר'ה. אני זוכר את היום הראשון שלי פה. זה היה בקום קצת שונה. איך קוראים לזה היום? מיתר. אוקיי. זה היה קצת שונה. יש המון דברים שהשתנו מאז והשתנו לטובה. אבל אני זוכר דבר אחד, אני זוכר את המספר האישי שלי. 20-30-2-3-3. אתם זוכרים את המספרים האישיים שלכם? כשתקבלו, תיסו את זה לכל החיים. וזה רגע מאוד מרגש, אני בטוח שגם המשפחות שלכם יתרגשו, ויש לכם כאן זכות גדולה מאוד. אנחנו יודעים שהמטרה העליונה של הצבא זה קודם כל להגן על המדינה שלנו, ואם זה ייקפה עלינו, נצח במלחמה. זו התכלית. ויש כאן שינוי גדול מאוד, אנחנו עומדים לחגוג את חג החנוכה בקרוב, ואנחנו שרים מי מלל גבורות ישראל. אז אנחנו מספרים על גבורות ישראל, על גבורת המכבים, אבל למעשה אנחנו מקיימים אותה הלכה למעשה בימים הללו, ואתם המכבים החדשים. אתם המכבים שנושאים את דגל הקוממיות שלנו, כי אם עם שלא יכול להגן על עצמו לא שורד, ואנחנו ברוך השם, אתם מצטרפים לדורות של לוחמים שחוללו ניסים ונפלאות, ממש כמו השירים. וכל העולם מעריץ את צה"ל, והוא מעריץ את צה"ל לא רק בגלל הטכנולוגיה והכלים, הוא מעריץ בגלל האדם. אנחנו אומרים, האדם בתוך הטנק מנצח. אז אני יכול להגיד לכם, בתור חייל חי"ר, כשאני הייתי רואה טנק, הייתי זז הצידה. זה הדבר הכי מפחיד שיכול להיות ללוחם חי"ר, לראות טנקים מתקרבים אליו, זו עוצמה אדירה, אבל העוצמה זה האדם בתוך הטנק, העוצמה זה אתם. ואני רוצה לאחל לכם, קודם כל, שירות חזק, חשוב, משמעותי, והדבר הכי בטוח שאני רוצה לאחל לכם זה שירות בטוח. אתם צריכים לשמור על המדינה ותשמרו גם על עצמכם. ואני רוצה לאחל לכם הרבה מאוד הצלחה. עכשיו אתם יכולים לשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים. מי רוצה לשאול? אז סתם, כאילו, לפני שהתגייסתי, אז מלא שאלו אותי, כאילו, למה אתה מתגייס לשריון, לך לחי"ר, לך למשהו טוב. אז סתם, אם יש לך משהו להגיד לכולם... כן, תספר להם מה הוא אומר חייל החי"ר הזה. הרבה אמרו פה בבוקר, מה, אנחנו לא רוצים שריון וזה, ואני רוצה שנצא בתחושה טובה, לא שכאילו אנחנו... שריון זה דבר ענק, זה אגרוף המחט של מדינת ישראל. אנחנו, כשאנחנו מתכננים את המערכות שלנו, ואנחנו חייבים לתכנן את המערכות שלנו, ואם נתכנן אותן, ייתכן שלא נידרש להן. אבל כשאנחנו מתכננים את גרוף המחץ של המדינה בזירות שונות, בזירות שמתמודדות בעצם מסביב לגבולותינו, אנחנו מדברים על השריון. זה אתם צריכים לדעת. אנחנו משנים את השריון. יש היום כל מיני דברים חדשים שלא היו. הטנקים מקבלים הגנה שלא היו, אבל בסוף אנחנו צריכים כוח התקפה. בסוף מנצחים לא רק בהגנה, מנצחים בהתקפה. וזרוע התקפה היבשתי החזק שלנו זה השריון. יש לכם זכות גדולה להוביל את הכוח הזה. ולכן אם מישהו אומר לכם אחרת, הוא פשוט, כנראה לא היו שם. אני הייתי שם. תאמין לי, טנק וטנקיסטים זה דבר עוצמתי ביותר. זה הסיבה שאתה הולך לשם. חלק מהעוצמה של מדינת ישראל, חלק חשוב. אני דקל זוהר,
מתל אביב. רציתי לשאול אותך אולי, איך זה להיות ראש ממשלה? איך זה, כל הלחץ, כל הזה? כאילו... כיף להיות ראש ממשלה, גם שר ביטחון. אה, נכון. זה לא כיף, זה אחריות גדולה מאוד. משום שאנחנו יודעים שאנחנו מופקדים, כמו שאתם מופקדים על המרכיב אחד של הביטחון, צה"ל, שזה יסוד הביטחון שלנו. המשימה הראשונה של ראש ממשלה בישראל זה לדאוג לביטחון המדינה. אחר כך עוד דברים, הכלכלה, קשרים מדיניים שהולכים ופורחים לנגד עיניכם, אתם רואים את זה כל יום. ודברים רבים אחרים, קצת פוליטיקה גם, עם ברירה. אבל בסוף זו אחריות גדולה וגם זכות גדולה, שליחות גדולה. כמו שאתם הולכים לשליחות גדולה, אותו הדבר בדיוק. סליחה לא בורות, אבל התעניינות, מה עשית בצבא? מה עשיתי בצבא? אני התגייסתי לסיירת מטכ"ל ושירתתי 5 שנים, תחילה כלוחם ואחר כך כמפקד בסיירת מטכ"ל. בעקבות אחיך כאילו? לא, הוא בא בעקבותיי. הוא אחי היה קצין בצנחנים והוא נפצע 3 שעות לפני סיום המלחמה, מלחמת ששת הימים, במוצב שנקרא ג'לבינה ברמת הגולן, והוא היה נכה, הלך לו המרפק, והוא כבר יצא, כשביקרתי אותו בבית חולים בצפת, איזה יום אחרי המלחמה, כבר ידעתי שזה בסדר. האח הזה, אחי הבכור, יצא ממעגל הלוחמה, הוא היה בן 21, נכה צה"ל, נגמר, עכשיו תורי. ואני באתי הנה, זמן קצר אחרי מלחמת ששת הימים, מחזור ראשון אחרי מלחמת ששת הימים, באוגוסט 69 באתי הנה. 67. ממש המחזור הראשון אחרי המלחמה. והלכתי פה בבקום. אני חייב להגיד לך, מוטי, זה לא היה כזה... לא דומה. בלי הקליפטוסים, צריפים, היה חם. היה חם, לא היה ריצוף ומיזוג אוויר. והלכתי פה בשבילים של הבקום, עשינו עבודות רס"ר. עשיתם כבר? חכו, תקבלו. ופתאום ניגש אליי איזה בחור ירושלמי, שהיה חבר של אח שלי, והוא אמר, ביבי, בוא איתי. ואני, קודם לכן, הלכתי לצנחנים, התגייס לצנחנים, נרשמתי, אמר, בוא איתי. לקח אותי לאיזה צריף, ו... ראיין אותי שם מישהו מהיחידה ועשו לי כמה בדיקות ואמרו לי תבוא איתנו. אז אני נכנסתי בעצם ליחידה כתוצאה מחבר של אחי שלא היה בצנחנים אלא היה ביחידה. ואז נכנסתי ליחידה והייתי ביחידה ורק אחר כך אחי הצטרף אליי. עכשיו איך הוא הצטרף אליי? הוא היה נכה צה"ל, נכון? איך הוא הצטרף אליי? איך? אני אספר? אתה לא תאהב את זה. אתם רוצים לשמוע את הסיפור הזה? תביאו כיסא רגע, אי אפשר ככה. זמן קצר יחסית, ביקשו לשלוח אותי לקורס קצינים, ואני אמרתי, לא, אני התקבלתי לאיזו אוניברסיטה, אוניברסיטת ייל בארצות הברית, ואמרו לי שהם מוכנים לדחות את הקבלה שלי ל3 שנים, דבר מאוד חריג, ואני אמרתי, טוב, אני אסיים 3 שנים בסיירת מטכ"ל ואלך ללמוד באוניברסיטה. ובא אליי, אתם באמת רוצים לשמוע את הסיפור הזה? בא אליי מוקדם מאוד מפקד היחידה שקראו לו עוזי יאירי, זיכרונו לברכה, הוא אחר כך נהרג בפשיטה שלנו על מלון צבוי מול מחבלים, שתפסו פה בני ערובה בתל אביב. עוזי היה טיפוס מאוד, איך אגיד לכם, טמפרמנטלי, היה לו טמפרמנט חזק. והוא קורא לי ואומר לי, אתה הולך לקורס סינים. ואני אמרתי לו, אני לא הולך, אני אסיים את השירות, הייתי צריך לחתום 2 שנים, אמרתי, אני הולך לסיים את השירות הרגיל שלי וללכת לאוניברסיטה הזאת. הוא אמר לי, יש לך 6 שבתות, אם אתה לא חוזר ביום ראשון ואומר לי שאתה הולך לקורס סינים, אתה אף מהיחידה. חשבתי, מה אני אעשה? הלכתי הביתה 6 שבתות, התייעצתי עם אחי שהיה מילואימניק, נכה, הוא כבר לא היה במילואים.
הוא היה סטודנט אז, הוא היה מבוגר ממני בשלוש שנים, הוא היה סטודנט באוניברסיטה בירושלים. ואמרתי לו, מה אני אעשה? אז אתה יודע מה הוא אמר לי? אין לך שום בעיה. תגיד לו שאתה לא הולך, אבל אחיך יבוא במקומך. אני אומר לו, אתה נכה, הוא גם נשוי. אתה נכה, אתה נשוי, אתה מבוגר, הוא היה אז בן, בטח 22, משהו כזה. כן. הוא אמר, לא חשוב, תגיד לו שיקח את התיק האישי שלי. אני בא ביום ראשון, עוזי יאירי קורא לי, כך הוא היה עושה, ככה, בוא הנה. הוא אמר לי, נו, אתה הולך? אז אמרתי לו, אני לא הולך, אבל זה אח שלי. הוא אומר, מי זה אח שלך? אני אומר לו, קוראים לו יוני, תיקח את התיק האישי שלו. הוא מזמין את התיק האישי שלו, מצטיין פלוגתי בקורס סינים, א', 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 הכל. הוא אומר, טוב, תביאו אותו. ואז הייתה בעיה. הוא היה נכה. היה נכה, הזרוע שלו לגמרי נפגעה באותה מלחמה. ואז הם רקחו את הרעיון הבא. אתה שומע, מוטי? הם תכננו להביא אותו לבדיקה בבקום, בדיקה רפואית, שהם מצאו שיש רופא שהוא עולה חדש. והוא לא בדיוק ידע עברית. ואז במקום פגיעה במרפק, אמרו לו שזה כאילו מפרק, אוקיי? ואז הוא בדק ברך אחת, בסדר גמור, ברך שנייה, בסדר גמור, שייכנס, וכך אחי, שהיה נכה צהל, נכנס ליחידה, והוא נהיה קצין במקומי. וכעבור פחות משנה, אני גם הלכתי, ואז היינו שני קצינים יחד ביחידה, ואחר כך בא האח השלישי, היינו שלושה אחים, נגד כל פקודות מטכ"ל, כן? אבל זה היה של אותם ימים, היום זה לא יכול לקרות, נכון? לא יכול לקרות, אוקיי. אז ככה זה קרה, אוקיי. זה הסיפור. בסדר. אבל במהלך השירות הזה ביחידה, אני ראיתי את כל חלקי צה"ל, כן? ראיתי את כולם. ואני התרשמתי עמוקות מהשריון, אני רוצה שתדעו את זה. יש דבר אחד, זה פעולות מיוחדות, אבל בסוף המסה של הצבא והמסה של הכוח היבשתי זה השריון, זה עוצמה אדירה. וזה הרשים אותי מאוד, כי במלחמה רואים את זה. ואני לא שוכח את זה אף פעם. אחי דרך אגב, אחר כך הלך לשריון. אחרי שהוא סיים את תפקידו ביחידה, או לקראת בין לבין, הוא הלך והיה מפקד גדוד שריון ברמת הגולן. רציתי לשאול אותך, מה עובר לך בראש לפני קרב או הקרב הראשון שלך? מה... שלי כחייל או שלי כראש ממשלה? שלך כחייל. המשימה והחברים. אתה מאוד נעול על המשימה והחברים, ובדרך כלל הקרבות שאני הייתי נתון בהם היו קרבות ש... נבעו מכך שהאויב התקיל אותנו. וככל שאתה מתכונן לזה, זה תמיד קשה. אבל אתה חושב איך ננהג באותם רגעים. וזה בטח מעסיק אותך מראש, אבל בעיקר מעסיקה אותך המשימה. לעומת זה כראש ממשלה, מה שמעסיק אותי, זה העובדה שאני יודע שאין מלחמות חינם ואין קרבות חינם ותמיד יש מחיר והמחיר הוא יקר מאוד ואני חושב תמיד על המחיר ואתה יודע שכשמלחמה היא בלתי נמנעת תפעיל את כל הכוח בכל העוצמה תעשה זאת בדרך המיטבית כי אני זוכר את עצמי כחייל אני זוכר את החברים שלי זוכר חברים שנפלו חלק אחד מהם נפל נהרג בתרגיל שעשינו ובדרך לפה, לתל השומר, הוא נפח את נשמתו. אני חושב על המשימה ואני חושב על המחיר. אני ניב לוי מכפר סבא. רציתי לשאול אותך אם אתה, מגיל צעיר, אתה יעדת על עצמך להיות ראש ממשלה, או שזה במקרה, או ש... יעדתי את עצמי להיות ראש ממשלה? לא יעדתך, אבל... לא, עלה בבוכי אפילו. כיוונת. לא, ממש לא. קודם כל, כמעט נהרגתי איזה חמש פעמים במהלך השירות שלי. ולא חשבתי על שום דבר, חשבתי על
על השירות, שהיה שירות יוצא מן הכלל, עם חברים לנשק מופלאים, עם הערכה שהלכה וגברה לגבי היכולות של צבא הגנה לישראל. והערכה הזאת רק הלכה וגברה במהלך השנים. היום שאני ראש ממשלה, יש לי אמון מלא בצהל, שאתה יודע שאם צריך להטיל את הכוח הזה לתוך הקרב, אתה יודע שאנחנו מנצחים. זו עוצמה אדירה וביטחון גדול מאוד. אבל אתה שואל אותי אם אני חשבתי על זה, בכלל לא היה לי מושג. לא היה לי שום תכנון, התכוונתי בכלל ללכת למקום אחר. אני למדתי ארכיטקטורה בכלל. ואחר כך למדתי, סיימתי את לימודי, לשם הלכתי ולמדתי מנהל עסקים. לא היה לי שום כוונה להיכנס לתחום הזה. זה קרה לאחר מותו של אחי, שנכנסתי בכלל לתחום שהמאבק המדיני נגד הטרור, ובצורה כזאת נשאבתי, התבקשתי על ידי מישהו שגר לא רחוק מכאן, משה ארנס, שמונה לתפקיד שגריר ארצות הברית, אז הוא ביקש ממני לבוא לשם, לעזור בהסברה, וזה היה הרבה יותר מאוחר, הייתי קרוב לגיל 30. עברתי את גיל 30. נכנסתי לתפקיד הדיפלומטי, ומשם נכנסתי לשם. התשובה היא לא, לא היה לי מושג. כן, עוד מישהו. תשאלו על השירות שלכם. על השירות שלכם, אני רוצה לדעת, עליכם. מה אתם חושבים? מה אתם מרגישים? איך אתה מרגיש? אתה מרגיש בטוח, אתה רוצה, אתה קשיר, אתה חדור למשימה, או שאתה אומר, מה הולכים לטרטר אותי עם הגריז של הטנק? לא עם הגריז של הטנק, אבל כל אחד יש לו מטרה כלשהי בחיים. מה המטרה שלך? אני? אני זה קצת בעייתי. כל אחד מאיתנו בעייתי. אני כרגע, אני אספר לך על האישי שלי, אני כרגע שחקן כדורגל בכפר סבא. יבט? כן. דיברנו. וכשהגעתי לצבא, אז עכשיו אם נמשיך את הכדורגל, שזה קריירה שמגיל 4-5 אני שמה, שאני מוותר על בילויים והנאות בשביל זה. ואם לוותר על כל הקריירה הזאת, שיכול להיות שאני אהיה שחקן, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, בשביל הצבא. ופה זה הדילמה שלי. מה אתה משחק בכדורגל? באיזה תפקיד? אני חלוץ. חלוץ? כן. תשמע, קח שני טנקים, תעמיד אותם, שיהיו שער. תתאמן חופשית בין החבר'ה, יהיה לך זמן. שיהיה לך בהצלחה. גם משהו, תודה רבה חבר'ה, שיהיה לכולכם בהצלחה גדולה.